בגיל 31 מצליחים לשאוב אותך לפוליטיקה. מי אשם בזה? תגיד לי, ביום טוב כזה אתה מזכיר לי את ה... היה התייעצות ביני לב, אני הייתי אז משגיח של ישיבת אור החיים. דרך אגב, גם היה לי קידום מהר. בגיל 25-6 התחלתי ללמד, סיימתי ללמוד רבנות. מיד הרב אלבז זרק אותי לתוך המים, בוא, אתה תהיה רם בישיבה. שזה, תרשה לי לומר, דבר מדהים כשלעצמו, כן. כן. ב-27-8 כבר הייתי המשגיח של הישיבה. כן, פשוט ככה. שיחות, שיעורים, הכל, קבלת תלמידים, הכל היה עליי. ואז אני רואה, הרב אלבז אומר, הוא אומר לרב עובדיה יוסף שהוא רוצה שיהיה נציג של עולם התשובה. טוב, התחלנו לעלות שמות, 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 ובסוף הרב עובדיה והרב אלבז החליטו שזה אני אהיה. עכשיו, כשאשתי שמעה את זה כמעט התעלפה, אמרת, מה לנו ולקט הזה? אשתי לא הסכימה, אמרה, אני התחתמתי איתך על דעת שתהיה תלמיד חכם, אין כזה דבר. ואז נלצו לשכנע אותה הרבנים, להגיד לה שיש צורך גדול, כי הוא יודע לדבר. הגמרא אומרת, אומנותו של האדם לדבר, יש גם אומנות לשתוק דרך אגב. מה, זו הייתה ממש עבודה סיזיפית של אנשים שהגיעו לך לבית ושכנעו אותה ברמה כזו, או שזה... כל מצידי כמובן לא הייתה שום שתדלנות, כי אני לא רציתי, באמת לא רציתי, כי תשמע, לכל אחד יש שאיפות. יש לך דמיונות, יש חלומות, לי יש חלום, אתה יודע איפה להיות? על הירח. לא יודע אם יש לך כזה חלום. יש לי שיגונות, אני אסטרונאוט. עכשיו שאתה אומר, אז אולי. יש לי שיגונות, אבל חלום להיות בכנסת, זה לא היה מחלומותיי. ודרך אגב, מכיתה ג' אף פעם לא הייתי שם, אני חושב, מתי הולכים טיול שנתי ד', לא יודע מתי, לא הייתי בכלל בכנסת. אצלנו בחיידר למשל לא הלכו. לא הייתי, אז בעולם החילוני כן הייתי. אבל צף בך ברגע ההתלבטות גם איזשהו חשש שעברת את השינוי המשמעותי בחייך בתחילת שנות ה-20, ואז... ללכת לפוליטיקה אולי קצת יחזיר אותך אחורה, או שמזה לא... לא, זה לא הנקודות שעלו לי. אז תשמע, זה לעזוב את עולם הישיבה, זה לעזוב את הישיבה, זה להיכנס לחיים פוליטיים שהם לא פשוטים, למרות שבוא נאמר, לא היה לי איזה מושגים, אני יודע מה קורה עם פוליטיקאים, מה זה כל כך פוליטיקה. זה היה לי חיידה כזה שהייתי אוהב לשמוע בנסיעות, לשמוע קצת מה קורה בעולם, ותמיד הייתי שומע רדיו, אומר, שיהיו בריאים החברי כנסת, אני לא יודעים לדבר. אם אני הייתי שם, הייתי עונה להם 1, 2, 3. כלומר, היה לי את הקטע הזה, יש לך את הקטע הזה שאתה יודע, אתה יודע מה לענות, ואתה אומר, למה הם לא מדברים? כל דבר, אתה אומר להם, מה אתם אומרים? מה שמועצת החכמים יגידו. ומה אתה אומר? מה שמועצת החכמים תגיד. אבל יש לך מה להגיד, יש לנו מה להגיד, שמועצת החכמים נכון היא קובעת, אבל בוא ננסה לסבר את האוזן לחילונים. זה היה משגע אותי הדבר הזה. אבל... זה נבע ממקום של ביטחון עצמי? אולי לפעמים מופרז מדי? בוא נאמר, יכול להיות שיש לי ביטחון עצמי, אבל כשיש לך ביטחון עצמי, כנראה שאתה בטוח במה שאתה עושה. אבל בתוך אהבת ישראל ואהבת השם יותר אולי. כי רציתי לאהב את שמו של הקדוש ברוך הוא, שאם אני אבוא אגיד את הסיבה הנכונה, אני אצליח להוריד מחיצות של האנשים. מה אני עושה הרי בהרצאות? אני בא ואני נותן הרצאה, הרצאות שלי בדרך כלל הן נעות בין שעה לשבע שעות לפעמים. החלק החזק שלי זה שאלות ותשובות בכל תחום שאתה רוצה. וחלק מהשאלות זה, למה דתיים לא עושים צבא, למה אתם לא משלמים מיסים, למה לא זה, לא זה. אז זה התחום, בואו בכבוד שאלו אותי, רוצים על אלוקים, מדע, פילוסופיה, אבולוציה, בלבולוציה, ביג בנג או ביג זבנג, מה שאתם רוצים אני אענה לכם. ואז אני מרגיש שהצלחתי להוריד מחיצות, הצלחתי עוד לקרב עוד יהודי. אני חושב שמפה זה נבע קטע, ולכן החלק החזק שלי בהתחלה זה היה בתקשורת, עד שנכנסתי לתפקידים בביצועים.